רואים את ההתקלפות שלי, אני... כאן שנייה אחת לפני שהסרטון מתחיל, אני רוצה להגיד כמה דברים. חפרתי לכם כבר מלא על זה שב-10,000 רשומים וסרטון אחד בטרדינג אני אקפוץ ממטוס, ואז חשבתי על זה. אף פעם לא באמת אמרתי לכם איך אפשר בכלל להגיע לטרנדינג. אז כן, פשוט תצפו בסרטון הזה כמה פעמים, תשאירו לי כמה תגובות כאן למטה בתגובות, תנו בלייק לסרטון הזה, תשתפו אותו עם חברים בוואטסאפ, ומי שיצלם לי גם יעלה לסטורי שלי באינסטגרם, ואולי גם יקבל שאוטות בסרטון הבא. סחבק מפרגן. איך זה שבן אדם טס לחול לשבוע, נשרף, פתאום חוזר בלוק של הבחורה מהפרסומת של ישראל מתייבשת? שלום אנשי אינטרנט, כאן גל, וברוכים הבאים לסרטון חדש. עכשיו שחזרתי מחול, נכנסתי לטרנדינג ביוטיוב לראות על מה אפשר לעשות סרטון, ווואלק, לא היה כלום. אז החלטתי לקחת השראה מלונדון, ולעשות על מה שהיה הטרנד הלוהט שם הקיץ, סדרת הריאליטי Love Island. ותאמינו לי, ריאליטי כזה גרוע עוד לא ראיתם. חברים, כתחקירנים, העבודה שלכם זה לשאול את השאלות שבאמת מעניינות את הקהל. אז לשאול אותם מה האימוג'י הכי אהוב עליהם. פיליפ, אתה קורא אותי כמו ספר פתוח. היי, ג'ו, מה האימוג'י הכי אהוב עליך? Yes, I get a lot of attention in nightclubs and bars. זה לא מה ששאלתי. כן, יש לי זין גדול. ג'ו, רק ביקשנו שתגיד מה השם והגיל שלך. ברור, לפעמים הוא מתכווץ. ג'ו, פשוט תסתכל למצלמה ותגיד את השם שלך. אני לא אומר שאני מדהים במיטה, כן? אבל כאילו, לא יצא לשמוע אחרת. שאלוהים יעזור. I'm Michael, I'm 27, and I'm a firefighter from Liverpool. ג'ו, מייקל, אתה כבאי, איזה מגניב, איזה תפקיד משמעותי, באמת טוב לדעת שהכבאים עושים את עבודתם נאמנה. Hi, I'm Amy, I'm 26, I'm from Worthing, and I'm an international air hostess. אז אימי עם הניתוחים הפלסטיים מדיילת. מעניין אותי לדעת איך היא פנתה לרופא שלה לפני הניתוח. אני רוצה בוטוקס כאן, כאן, כאן וכאן. My friends would say I'm a bit of a smooth operator because of the way I pick up girls in the club. תגידו לי, באיזה עוד תוכנית בטלוויזיה לעזאזל, כחלק מהאודישן, אתה צריך להרים את החולצה ולהראות את השרירים שלך? יודעים מה? לעזאזל עם זה. עכשיו הסרטון הזה, זה הסרטון קבלה שלי לבית האח הגדול. וואו, גל, אף אחד לא רוצה לראות את זה. היי אמבר, מה נשמע? את נראית בחורה עם טעם טוב. מה את אוהבת לאכול? לא, נו אמבר, מה את באמת אוהבת לאכול? זה לא שאת אשכרה רוצחת ואוכלת אנשים. יא, דוד. My name's Anna, I'm 28 years old, I'm from London, and I'm a pharmacist. Sometimes I get compared to Kim Kardashian, but I think that's only because I'm curvy. זה יכול להיות הגזרה שלך, באמת שזה יכול להיות, אני לא פוסל, כן? אבל רק אולי זה בגלל כל החרא שדחפת לעצמך בתוך השפתיים? למה לעזאזל כל קטע שמצלמים פה של הבנים נראה כאילו הוא יצא מקליפ של One Direction? ג'ו, אף אחד לא שאל. I'm Lucy Rose Dunlan, I'm 21. לוסי, מה המצב? תגידי, במה את עובדת? I'm a surfer. לוסי, גלישה זה לא עבודה אמיתית. Weird words. Bev nished up, puffed off. סלמוסי, מתחילה לדבר יותר מדי, אנחנו מתחילים לאבד רייטינג. שתעשה משהו מיני. אני על זה, אדוני. My best assets are from... כפרה לך, פיליפ. Hi, my name's Juande. יו, זה ממש קורץ לי, איפה שמעתי את השם הזה כבר קודם? I find it so relaxing, just like picking up a book and just going to the library. למה לעזאזל לקחת ספר לספרייה? זה כמו שאני אביא אוכל למסעדה, אני... מה? Yes, I get a lot of attention. אלוהים ישמור, ג'ו, תחפף כבר! אז כן, זה היה זה. אם לא נהרסו לכם כבר כל התאים במוח, אז אל תשכחו לתת לייק, להשאיר תגובות כאן למטה לסרטון, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. חבר'ה, יותר מ-50% מהצופים לא רשומים. וואלק, למה לא להירשם? זה בחינם גם ככה, מה אכפת לכם? ואם אתם מחפשים אותי, אני הלכתי לאכול בנים, יאללה ביי. So myself a plastic gold, I drank the hate up on the centerpiece. Rinse up all the grit, no rest in peace.